ערב טוב. אנחנו בעיצומה של מערכת בחירות רביעית. כפי שאפשר היה לשמוע בהערכה האסטרטגית שהציג ראש המכון, האלוף עמוס ידלין, חוסר היציבות הפוליטית משפיע על הביטחון הלאומי. הזמנו לכאן את כל ראשי המפלגות, אלו שבחרו להתראיין נמצאים כאן היום, לדבר על הנושאים החשובים באמת. ואנחנו נפתח עם יו"ר ימינה נפתלי בנט. שלום. שלום. אז מר בנט, ברכות. זכית בראשות הממשלה. מה הדבר הראשון שאתה עושה בתפקיד? הדבר הראשון זה מרגיע את העם ומבהיר שאנחנו מנהלים פה מדינה עבור כולם, עם סדר עדיפות ברור להוציא אותנו ממשבר הקורונה, שכרגע אין תוחלת. למעשה השבוע הממשלה בעצם אומרת אין להם מושג מה לעשות. שיקום הכלכלה ברפורמות מאוד אגרסיביות ואיחוד העם. וזה במקביל לכל השדה הביטחוני והמדיני מול ארצות הברית. אז באמת בכל השנה האחרונה אתה אומר לא קורונה לא מעניין, ובאמת המדינה כולה באמת התעסקה הרבה יותר פנימה והרבה פחות תשומת לב וקדשה למה שקורה מסביבנו, בטח ברמה הציבורית. האם האיום הפנימי בוער יותר מהחיצוני כרגע? ואם כן, האם זה מחייב איזשהו שינוי בסדרי עדיפויות, בהקצאת משאבים, העברת תקציבים מביטחון לחינוך, חברה, רווחה, בריאות? תראי, האיראנים, וראיתי את זה בתקופה שלי כשר הביטחון, הם לא שוקטים על השמרים. הם כל הזמן ממשיכים את המסע שלהם לעטוף אותנו בטרור, ודי מצליחים, אני חייב לומר. הם יצרו טבעת מאוד עוצמתית של רבבות רבבות רקטות, גם מעזה, גם מלבנון, ואם היה תלוי בהם, גם מסוריה. אנחנו לא יכולים להרפות מהמערכה הזאת. אני לא יכול להציג או לומר שכרגע יש איום בהול. דווקא יותר מדאיג אותי איומים שבשקט בשקט נבנים, ואנחנו עוצמים את עינינו. מה שקרה בחיזבאללה זה מחדל נוראי שקרה בין 2006 בוא נגיד ל-2015 פחות או יותר, שהקימו אימפריה ולא עשינו כלום, ואז זה too late, אתה לא יכול פתאום להעלים את זה. אז במקביל, אני לא אוהב, צריך גם וגם, ובסוף זה גם כן, לא תלוי. כן, אבל בסוף יש מוגבל, צריך גם לא, וגם, אבל בסוף יש סל משאבים מוגבל. האמת היא שמה שצריך זה אומץ לב מאוד מאוד גדול בתחום הרפורמות הכלכליות, ואז אתה יוצר צמיחה שפותרת את הדילמה הזאת. טוב, בוא נדבר באמת על האיום האיראני. היה פה לפני יומיים כאן בכנס מתקפה די חריפה של הרמטכ"ל על הסכם הגרעין עם איראן. הוא אומר שחזרה להסכם הגרעין, גם אם זה יהיה הסכם דומה עם שיפורים, היא דבר רע ולא נכון. אתה מסכים עם האמירה הזאת? כוכבי צודק. יש דברים שרואים בקומה 14 בקריה ולא רואים בוושינגטון. אנחנו לא השלמנו, וככל שזה תלוי בי, לא נשלים עם מסלול ודאי לפצצה. וזה בעצם בדיוק מה שההסכם עושה. ההסכם הזה הוא באמת רע. הייתי מצפה שהראשון שיגבה את כוכבי היה ראש הממשלה, לא הבנתי למה הוא לא התייצב, אז הנה אני אומר בצורה מאוד ברורה, אני מחזק את העמדה של כוכבי, הוא מבטא את הקונצנזוס הלאומי הישראלי, ובכלל יש משהו מרענן שהדרג המדיני והדרג הצבאי כלפי חוץ מדברים בכל אחד. אז אתה מגבה את כוכבי, אבל שר הביטחון הנוכחי, בני גנץ, מתח עליו אתמול ביקורת, אז אני רוצה לשאול אותך, כשאתה היית שר הביטחון, אם הרמטכ"ל היה יוצא ונותן כזאת אמירה, שהיא באמת אמירה מדינית בעלת משמעות, איך היית מגיב? בכל התקופה שלי כשר הביטחון עם כוכבי, היינו מתואמים לחלוטין, וככה צריך להיות. יש דרג מדיני, דרג צבאי. אני חייב להגיד שמדינת ישראל בתקופה כל כך משוגעת, התברכנו ברמטכ"ל מצוין, ממלכתי, אמיץ. כי כשהוא אומר את זה, הוא עכשיו חוטף כיתונת של ביקורת, ואני לא רואה אף אחד שנעמד לגבות אותו. בוודאי שהוא צודק, הדבר הזה מבטא את הקונצנזוס הלאומי. ואני אגיד לך, אני לא ראיתי באיראן אף פעם שדרג מדיני אומר א', ואז הצבא יוצא וחותר תחתיו. אני מאוד חושב שהפעולה הזאת הייתה נכונה. זו אמירה שלדעתך נועדה להעביר מסר? בוודאי. לאמריקאים שהאופציה הצבאית עדיין על השולחן?
חד משמעית, בלי התירי. מכיוון שאנחנו לא יודעים לאן זה ילך, ואנחנו שומעים את הקולות, ובוודאי יש פה מחלוקת, המדיניות, ככל שזה תלוי בי, לו אני ראש ממשלה, היא לא נגד הסכם, אלא תיקונים בהסכם, והתיקונים הספציפיים שצריך הם א', שלא יהיה את הסנסט קלוז, כלומר, שלא יהיה שום דרך, לא עכשיו ולא בעוד 5 שנים ולא בעוד 7 שנים, לאיראנים להגיע לפצצה. דבר שני, שיהיה מיקוד בנושא הנשק, לא רק ההשערה. דבר שלישי, שיהיה מנגנוני פיקוח אפקטיביים. ודבר אחרון, להפסיק את היצוא של הטרור הבינלאומי. אבל זה לא מה שכוחה. אתה בעצם מציג לי הסכם עם שיפורים. כלומר, יש פתח למסע ומתן עם ממשל ביידן. כוכבי בא ואומר, כל הסכם יהיה. לא, זה לא מה שכוכבי אומר. זה נכון שהוא לא, מכיוון שעבודת המטה צריכה עוד לעשות שם, הוא לא הציג את בוודאי, ואני אומר באחריות, שהצבא ובראשם הרמטכ"ל יתמכו בהסכם טוב, וכרגע הצגתי מה הפרמטרים להסכם טוב, זה highly doable, ויהיה כל כך חבל שאת המנופים שיצרנו מול האיראנים, נוותר עליהם באבחה אחת, מבלי לקבל תמורה. בסוף היציבות בעשורים הקרובים במזרח התיכון תלויה בהשגת הסכם טוב ולא רע. פה אני מתייצב מלא, מאחורי הרמטכ"ל ונותן לו גיבוי מלא. טוב, לסיום אני רוצה לשאול אותך על חילופי הממשל, סליחה, לא על חילופי הממשל, מחילופי הממשל בארצות הברית, להיכנס לממשל הבא כאן, לממשלה הבאה שתהיה בישראל. יש רוב גורף בציבור, כך רואי בסקרים, שמעדיף שהממשלה הבאה תהיה בלי חרדים. אם הקואליציה שלך, היא תכלול חרדים? אני לא נגד החרדים, אני נגד כניעה לפעולות שהן לא נכונות, לדוגמה של החרדים. זאת אומרת, אני לא בגישה של לפיד של שנאה לחרדים, אבל לא בגישה של ביבי של כניעה לחרדים. הגישה שלי היא מאוד עניינית. הם צריכים לעמוד בחוק, ומי שלא עומד בחוק הוא עבריין וצריך ללכת לכלא. רוב הציבור החרדי לא שם, יש כאלה ששם, וצריך פשוט לאכוף את החוק, כל כך ברור. אבל בכל קואליציה עתידית שהחרדים יהיו חברים בה, כנראה שהם יתנהגו באותה צורה. איך היית מנהל אחרת לצורך העניין את משבר הכנסות שיש לנו בחודשים האחרונים, את ההתנגדות של החרדים להעלאת הכנסות? הנה, את יודעת מה הייתי עושה? משהו מאוד פשוט. מנהל מוסד, שהמוסד שלו נפתח נגד החוק, להגיש נגדו כתב אישום פלילי. אבל החרדים לא היו נותנים לך לעשות את זה, והיית מסתכן בהפלת הממשלה שלך. את טועה. החרדים רואים את ההתנהגות של ראש הממשלה נתניהו, שמשדרת חולשה לכולם. אגב, זה אותו פחד אל מול טרור של חלק מהבדואים בנגב, חלק. זה אותו פחד לאכוף, למנוע מראש עיר תל אביב, לגנוב חיסונים לפני התור. כשאתה משדר שהכל פוליטי, אז הכל פוליטי. כשאתה הגון והכללים ברורים, גם החרדים וכולם ישרו קו. טוב, יור ימינה, נפתלי בנט, תודה רבה שהיית איתנו. תודה רבה, אני מקווה מאוד שבקרוב נראה מנהיגות חדשה לישראל ושונה. תודה. תודה.